רבותינו רצו להוכיח את זה במדרש ואמרו שפעם אחד היה רב שישב עם 200 תלמידים. לימד את התורה בבוקר, נשיקות. רבנו, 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 עטרת ראשנו, רבנו, ברכנו, רבנו. אמר להם, ככה אוהבים אותי? נשקו לו את הגלימה, את השמלה. בערב הגיע אותו רבנו, רק היה לבוש בבגדים לא של רבנו. היה לבוש בחולצה, מכנס ג'ינס, נעליים של עבודה, הפאות קשורות, כובע של נייק. נכנס לאירוע שהיה לאחד התלמידים, ושהוא נכנס, אף אחד לא קם בשבילו. מתיישב באיזה שולחן, אף אחד לא מתיישב לצידו. לא זיהו אותו. הוא נכנס לאולם, לא התייחסו אליו. הוא נכנס לשבת, לא כיבדו אותו. מה הוא עשה? הוא יצא. הלך להתלבש בבגדים של הרב. הוא נכנס בחזרה בבגדים של הרב, כולם רבנו, ימים עליהם, כולם דן דן דן, נשיקות כמו בבוקר. הוא התיישב בשולחן, והוא התחיל להכניס את המאכלים לתוך הבגדים. ככה, שק, שק, זיתים, שק, אורז, שק, שק. אמרו לו, רבנו, אתה בסדר כפרה? רבנו, אולי כבודו לא חש בטוב? אולי כבודו לא מרגיש בטוב? אמר להם, כבודו מרגיש מצוין. אז למה כבודו מאכיל את הלבוש? אמר להם, כי גיליתי לכם שאתם מכבדים בגדים, לא מכבדים בני אדם. אומר, נכנסתי אותו אחד מקודם רק עם ג'ינס וחולצה קצרה. ולא התייחסתם אליי, לא זיהיתם אותי אפילו. אבל עכשיו שחזרתי עם הבגדים של המלוכה, כולכם עמדתם בשבילי, ואני הבנתי שאותי לא מכבדים, את הלבוש שלי מכבדים. אומר רבי יוחנן, אם אתה רוצה שהתלמידים שלך יכבדו אותך, תמיד תתלבש מולם בדרגה שאתה רוצה שהם יקבלו אותך. ידוע שאם עכשיו אני אשב מולך ככה, תקבל ממני. אבל אם אני עכשיו אלך יחפים להרחיל בגדים, אני אשים איזה כזה מכנס ענדה כזה ככה, אני יודע מה, זרה. וחולצה של, וחולצה של טומי. אני אתחיל לדבר איתך תורה, אתה לא תקשיב לי. אתה לא תקבל ממני. זה הלבוש שלי. רבי יוחנן אומר, אני יודע שהלבוש שלי זה הכבוד שלי. מכבדים אותי לפי הלבוש שלי. אני רוצה שיקבלו ממני. איך? אני צריך לדעת להתלבש. אתם מסכימים עם זה? אני אומר לכם מניסיון. אחד הדברים שבאמת למדים רבותינו, חכמי המוסר, זה לפעמים תתבזה בפני התלמידים שלך. זאת אומרת, בא לך תלמיד שבת, נכון שבערב שבת צריך להתלבש לכבוד השבת, אבל מיד אחרי שהסתיימה כל הסעודה וזה, בבוקר תהיה לידו עם מכנס כזה, וחי בהם כתוב, לא מת בהם, שיהיה לך נוח. ותראה איך הוא מסתכל לך באיזה עין שאתה מתלבש מולו, כדרך של פשוט עם. יעני עכשיו אני לא רב, אני כמו חבר. האם הוא מכבד אותך באותה צורה? לא. לא. אומרים רבותינו, מפה אתה לומד, שגם רב לבחור תלמידים, הוא צריך לעשות כמה מבחנים להם. תלבש מולם בצורה פשוטה, תראה אם עדיין מכבדים אותך. הוא הפכת להיות עכשיו מולם, במקום הרב יצחק, הפכת להיות איציק. אם הפכת להיות מולם איציק, קודם כל תלמד, זה מדל הבגדים שלך. ואם הוא קורא לך איציק, דע לך שהוא כבר לא התלמיד שלך. כי הוא לא מכבד אותך, הוא מכבד אותך לפי הביגוד שלך. ובזה שאתה מחליף בגדים, בוא נראה אם עדיין הוא מקבל ממך או מכבד אותך. אם כן, סימן שהוא מכבד אותך. אם לא, סימן שהוא מכבד את הבגדים שלך. ואחד עליו כזה נאמר, בוגד. למה? כי הוא בגד, בוגדים, בגדו. הוא מכבד אותך לפי הבגדים שלך. אם אין לך בגדים, הוא בוגד בך. לכן זה נקרא בגד, בוגדים, בגדו.